בעזרת השם, היום נבהר איך שהשמחה קשורה ביחס הדוק עם הרפואה של הבן אדם. מה הקשר בין השמחה לבין הבריאות? כתוב בליקוטי מוהר"ן תניאנה, תורה כ"ד, שם רבי נחמן מברסלב כותב לנו ככה: מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. כותב הרב עוד פעם, מצווה גדולה, גם מצווה וגם גדולה, לא מצווה קטנה, מצווה גדולה, להיות בשמחה תמיד, ולהתגבר להרחיק העצבות והמרה השחורה בכל כוחו. עוד פעם, ולהתגבר להרחיק העצבות והמרה השחורה בכל כוחו, שילחם על השמחה, שילחם על השמחה להיות שמח. ממשיך הרב וכותב שם תורה כ"ד, וכל החולת הבאים על האדם, כולם באים רק מקלקול השמחה. היום יודעים את זה ברפואה, שזה יש ליצן רפואי, מה שלא היה פעם. ליצן רפואי, איך אמר אחד מן הרופאים, אף על פי שיש הרבה רפואה בצחוק, אין הרבה צחוק ברפואה. עוד פעם, אף על פי שיש הרבה רפואה בצחוק, הצחוק מרפא הרבה, אבל אין הרבה צחוק ברפואה, היה עדיף שיהיה יותר צחוק. זה מאוד לרפואה. כותב לנו הרב, וכל החולאים הוא מתכוון, באים על האדם, כולם באים רק ממה? רק מקלקול השמחה. זאת אומרת שכל אסור שמח הוא בריא, אין מצב שלו. מסביר הרב איך זה עובד. איך זה עובד? מה הקשר בין השמחה לבין הבריאות? כותב הרב, דרך הדם, הזרימה של הדם, הדופק, שם זה מתקשר. מסביר הרב, כי יש 10 מיני נגינה שהם בחינת שמחה, כמו שכתוב על העשור וכולי, כי שמחתני אדוני פועליך וכולי. אלו 10 מיני נגינה באים בתוך 10 מיני דפקים שהם מחיים אותם. נסביר מה אומר הרב. כותב הרב, אפשר להרגיש את הדופק ביד, אפשר להרגיש אותו בעוד מקומות בגוף. כותב הרב, בזרימה של הדם, שאפשר להרגיש אותה בדופק, שם בזה, בצורה של הזרימה של הדם, כל החולאים וגם כל הרפואות נמצאות. כותב הרב, ועל כן, כשיש קלקול ופגם בהשמחה, שהיא בחינת 10 מיני נגינה, מתי שיש קלקול ב10 מיני הנגינה, על ידי זה בא החולי מין 10 מיני דפקים. אז ב10 שוגים של הדופק, צורות זרימה של דם, בא החולי, אם יש קלקול בשמחה. אבל אם אין קלקול בשמחה, לא בא החולי, הבן אדם בריא. כותב איך בא החולי? על ידי הדופק, שהוא לא דופק טוב, זה דופק שהוא לא מביא לרפואה, אלא לחולאים לא עלינו. זה על ידי שנתקלקלים על ידי קלקול 10 מיני נגינה, שהם השמחה. כי כל מיני החולות כלולים ב10 מיני דפקים, כותב הרב. כל החולאים, הכל. כי כל מיני חולות כלולים ב10 מיני דפקים. בצורות של הדופק האלה, סך הכל 10 צורות יש שם, כותב הרב. וכל החולאים, הכל, תלוי ב10 מיני הדופק האלה. זה שהוא פוגם במידת השמחה במקום מסוים, חס שלום,
הדם זורם בצורה שהיא לא כל כך בריאה לבן אדם. כותב הרב, וכן כל מיני ניגונים כלולים ב10 מיני נגינה, כפי קלקול השמחה והניגון, כן בא חולאות כנ"ל. זה העניין. ועכשיו מובן לנו מה שכתב שלמה המלך, לב חכם יטיב גאה. רבנו יונה כותב, רבנו יונה החסיד, בדבריו של החכם מכל אדם, שלמה המלך, מה זה לב חכם יטיב גאה? גאה, כותב, זה רפואה. לב חכם על ידי השמחה תופס את הדברים כמו שצריך, לא דואג, שמח, יטיב גאה, מטיב רפואה. אם חס ושלום אין לו לב חכם, הוא לא שמח, עצוב, כתוב ורוח, איך אמר שלמה המלך, ורוח נחאה תייבש גרם. עוד פעם, ורוח נחאה תייבש גרם. מה זה גרם? מה זה רוח נחאה? באדם אומר לך, אז שואל אותו, מה נשמע אחי? איך אתה מרגיש? אומר לך, תשמע, מה אני אגיד לך? סוחבים. יכול להיות יותר טוב. או, היו לי ימים טובים מאלה. הוא עושה לך איזו הנחה כזאת. קשה, אומר שלמה המלך, רוח מחאה תייבש גרם. מסביר רבנו יונה שם על הפסוק שאמר שלמה המלך, מסביר רבנו יונה החסיד, ולא רק משומן בשרו היא תכחש. זה לא פוגע לו רק בבשר, זה פוגע לו אפילו בעצמות. גרם זה העצם. מה כתוב? הנחה משברת חצי גופו של אדם. אם הוא מתענח כזה עושה זה בעצמו משבר לו חצי מהגוף. חז"ל מפורש, הוראות יצרן. אי אפשר להתווכח עם זה. הוראות יצרן, בהוראות. עכשיו זה מובן. זה מובן. השמחה גורמת לניגונים טובים, זה שהוא שמח, הדופק שלו עובד בצורה שהגוף שלו נהיה בריא. לא מתייבש לו העצמות ולא הבשר. הכל בסדר. אבל אם חס ושלום, הנה כך כתוב, וכפי קלקול השמחה והניגון, כן בא חולאת. כותב הרב, וגם חכמי הרופאים העריכו בזה. עוד פעם, וגם חכמי הרופאים העריכו בזה, שכל החולאת, כך הוא כותב, על ידי מרה שחורה ועצבות. כותב הרב. כל החולאים, הכל על ידי מרה שחורה ועצבות. והשמחה היא רפואה גדולה. כך כותב הרב. והשמחה היא רפואה גדולה. יהי רצון שהשם יעזור לנו בעזרת השם להתחזק בה מאוד מאוד. תזכו ויצאו.